חורף 1945, שלהי השואה. סרוליק ונפתולי, שני אחים יתומים מאב ואם, במחנה העבודה צ'נסטוחובה שבפולין. בצריף הגדול, בקור האימים והשלג של דצמבר, הם שומעים לפתע ניגון מוכר מהצריף הסמוך. סרוליק, חכה כאן. אני נראה לי מכיר את הניגון הזה. אומר נפתלי בן ה-18 לאחיו הקטן בן ה-7. נפתלי יוצא בזהירות, וככל שהתקרב לצריף ממנו בוקעת הנגינה, הוא מזהה כי מדובר בניגון מקדש מלך, אותו ניגון ששרו בבית שלהם בכל ליל שבת. ניגון שעכשיו הוא רק זיכרון מנחם ורחוק מאבא ואמא. כשנכנס נפתלי לצריף האסירים, הוא מציץ בסקרנות ומגלה כי מי ששר את הניגון הוא לא אחר מאשר החזן יוסף מנדלבוים, החזן מבית הכנסת בקהילה בגרו. רק שהפעם הוא בלי הזקן המכובד, שגולח על ידי הנאצים שניסו למחוק כל סממן יהודי. על אף המצב הקשה והקור אז, נפתלי מרגיש כי מילות השיר מרוממות את רוחו. מילים אשר מרימות אותו בכנפיהן, ולוקחות אותו רחוק משם, מעל לכל הזוועות. מתוך התרגשות ולאות תודה על ניצוץ התקווה במקום הדיכאוני הזה, מוציא נפתלי מהתרמיל שלו את ספר התנ"ך הקטן שקיבל מהוריו לפני שנפרדו דרכיהם בפעם האחרונה, והעניק אותו בהתרגשות לחזן מנדלבוים. מתנה מילד קטן לילד גדול. כעבור שבוע הוצאו נפתלי וסרוליק הקטן ממחנה העבודה למחנה ההשמדה בוכנוולד. שם, בין כל החפצים שנערמו בכניסה לתנור שריפת המטלטלין, רואים הם לפתע את התנ"ך שנתן נפתלי לחזן מנדלבוים, רק שבוע קודם לכן. זאת כנראה הייתה דרכו האחרונה, אמר סרוליק הקטן לאחיו הגדול, ומחה דמעה חמה שירדה על לחיו. עוד אחד הצטרף למיליונים שעלו לשמיים. ארבעים שנה לאחר מכן הוזמן נפתלי, אז כבר קונסול ישראל בניו יורק, לביקור של כבוד אצל האדמו"ר מבובוב. ושם, אל מול אלפי חסידים, החליט נפתלי לספר דווקא את הסיפור על הרב מנדלבוים, על התנ"ך ועל הסוף המר. פתאום, ליד הבמה, מופיע יהודי בעל זקן שיבה אדור, ניגש לנפתלי ואומר לו, נפתולי, איך בין ייינר יוסף מנדלבוים? הזמן כאילו עצר. שקט. הלם. ואז באה התפרצות של התרגשות וחיבוקים. 40 שנים לאחר מכן, בתיש החסידי הגדול, בפעם הראשונה בחייו, הרגיש נפתלי את הניצחון האמיתי על הנאצים. התנ"ך והנשמה היהודית חיים וקיימים כנגד כל הסיכויים. ומה באשר לסרוליק הקטן? ישראל עלה לארץ, נעשה תלמיד חכם, רב גדול וחשוב, הממשיך את מסורת הרבנים הארוכה והמכובדת של משפחתו. הלו הוא הרב מאיר ישראל לאו, רבה הראשי של ישראל ויושב ראש מועצת יד ושם. סיפור אמיתי זה ממחיש יותר מכל את נצח ישראל. ניצחנו את הנאצים, ואנחנו מוכיחים שוב בכוח האמונה כי עם ישראל חי וקיים.